בוקר טוב למפוצצי תפילת יום הכיפורים בכיכר דיזינגוף. אתם יודעים מה? בואו נגיד שאתם צודקים, אפילו ב-100%. והמתפללים הפרו פסיקה של בית משפט אשר אוסרת להתפלל בהפרדה. צודקים, הפרו פסיקה של בית משפט. אבל האם לא הייתם מתייצבים שם כדי למחות גם אילו לא הייתה פסיקת בית משפט? או אם בית המשפט היה מאשר תפילה בהפרדה, הייתם מגיעים גם אז לכיכר כדי למחות ולהפריע. לא ככה? כן, בדיוק ככה. בואו נהיה ישרים בבוקר הזה. ונזרום איתכם גם עם הטענה שהדוסים פוגעים לכם במרחב הציבורי ומפריעים לצוויון הבירה החילונית של ישראל, הלא היא תל אביב. נגיד באמת שהם פוגעים בצוויון ומפריעים למרחב הציבורי בתפילת יום כיפור בכיכר דיזינגוף. ועדיין, חברים, פוצצתם תפילת יום הכיפורים. אני חוזר, יהודים במדינת היהודים מתפללים את תפילת יום הכיפורים, ואתם מפוצצים את התפילה ביום הכיפורים. פעם משפט כזה היה מעורר חלחלה ובעתה בכל יהודי וישראלי. גם בכם אגב, אני משוכנע. אבל אני יודע, כמו שאתם, מפוצצי התפילה יודעים, שהמילים הללו, לפוצץ תפילת יום הכיפורים, נשמעות לכם היום סבירות, נשמעות לכם היום הגיוניות, נשמעות לכם אפילו מוצדקות וטבעיות. וזו הבעיה אגב, וזו גם הטרגדיה שלנו. כי יש להילחם בהדתה ובפגיעה במרחב הציבורי החילוני, ויש לפוצץ תפילת יום הכיפורים ולגרש מתפללים יהודיים ממתחם תפילה. ואם אתם לא מבינים את ההבדל בין מאבק על חילוניות ומרחב ציבורי אזרחי לבין סיכול תפילה של יהודים ביום הכיפורים, אז הבעיה הכי קטנה שלכם היא המרחב הציבורי שלכם, הכי, הכי קטנה. אתם מרבים אגב להשתמש במילים לפי ערכי מגילת העצמאות לאחרונה. כולנו פה מכבדים ומכירים את ערכי מגילת העצמאות, אפילו ימני ברברי וחשוך כמוני. אבל אני רק שאלה. כאשר דוד בן גוריון אמר, בארץ ישראל קם העם היהודי, למה הוא התכוון לדעתכם? לעם היהודי החילוני במרחב הציבורי התל אביבי? לעם הזה בלבד הוא התכוון? הרשו לי במתותה לכפור בהנחת היסוד הזאת. מה לדעתכם אגב היה אומר בן גוריון? לא ביבי, בן גוריון, אבי האומה האמיתי, על אירוע תפילה ציבורית במדינת היהודים אשר מפוצץ על ידי יהודים. מה לדעתכם היה אומר על זה בן גוריון במוצאי החג? וכיצד לדעתכם היה נוהג בכם בן גוריון עצמו? בהבנה? בסובלנות? בשוויון נפש? הרשו לי לגחך אם כך אתם סבורים. מבן גוריון ועד אחרון החותמים על מגילת העצמאות היו נשמעים גינויים מזועזעים על פעולתכם, מהסיבה שפעילותכם היא חתירה תחת הרעיון של עם יהודי במדינת היהודים, קל וחומר ביום הכיפורים. ואותה מגילת עצמאות שרבורכם היא מסמך יהודי יותר מהתנ"ך עצמו, אני מבקש רק להזכיר, היא מבטיחה חופש פולחן דת לבני כל הדתות במדינת ישראל, כן, כולל ליהודים. אחרי הכל, באותה תל אביב חילונית ומפוחדת מפני פגיעה במרחב הציבורי שלה על ידי דתיים שחורים וחשוכים, התפללו אך זה מקרוב מוסלמים בהפרדה תוך היעזרות בעירייה. אז חופש דת והפרדה למוסלמים בתפילה בתל אביב? כן, אבל ליהודים חס וחלילה. מעניין אגב, מה בן גוריון היה אומר גם על זה? מעניין מאוד מאוד. אתם יודעים, ממשלת הימין שמושלת כעת בישראל היא בכלל ריאקציה לממשלת השינוי. ובאותה עמידה, החזרה וההתעקשות של כה הרבה יהודים על דתם ועל פולחניהם, היא ריאקציה לפרוגרס ולחילוניות, נעדרת החמלה שהשתלטה פה על הרבה יותר מדי מרחבים ותודעות. ואם אתם סבורים שמאבק ללא חורמה ביהדות ובגילוייה ובביטוייה הדתיים יקצוץ את כנפיה של היהדות, אז אתם חלשים מאוד בהיסטוריה וגם בפסיכולוגיה חברתית. האפקט יהיה בכלל הפוך. היהודים המאמינים והמסורתיים והדתיים מרגישים שמרחב הנשימה והמחיה והביטוי שלהם מצטמצם ונדחק אל השוליים ואל הקצה, והתגובה תהיה, אתם מוכרחים פשוט להבין, יותר יהדות דתית, יותר הנחת תפילים בציבור, יותר תפילות, יותר בתי כנסת, יותר חופשי כיפה במרחב. אז גם המאבק הזה שלכם יביא בדיוק לתוצאה ההפוכה. וזו תהיה תוצאה של התנהגותכם. רק שלא תגידו שלא אמרנו לכם. אתם לא הרוב אגב, חבריי ואחיי למדינת היהודים. אתם אמנם קולניים וכוחניים מאוד, אבל אתם לא הרוב במדינה, למעשה גם לא בתל אביב עצמה.
רוב הציבור כאן מכבד את הדת היהודית, את קדושת יום הכיפורים ואת טקסי ופולחני הדת היהודית, גם אם הוא אינו דתי. והרוב הזה מביט בכם ובהתנהגותכם אתמול ונחרד. הוא מביט בכם ומזדעזע. הרוב הזה ימשיך לשמור על צביונה היהודי של ישראל. אל תחששו לרגע. אם הוא יצטרך, הוא יעשה זאת גם באמצעות חקיקה. כי מה שלא מכבדים בכוח הבנה והתחשבות וכבוד הדדי, יהיה פשוט צורך לחוקק. וגם זה, על אחריותכם ועל ראשכם בלבד. אנחנו לא רוצים להילחם בכם, שיהיה ברור. אני בטח שלא רוצה להילחם בכם. אני מכבד את חששותיכם ופחדכם ואפילו מנסה להבין אותם. אבל אני ועוד חילונים רבים, רבים מאוד, לא ניתן, פשוט לא ניתן לכם, למחוק את היהדות ולהדירה מהמרחב הציבורי. אתם מרבים לומר שהיהדות הזאת הנוכחית אינה היהדות שלכם. ובכן, בתור חילוני אסלי, אני אומר לכם, זאת לא החילוניות שלי. בוקר טוב שיהיה לכם, בוקר של חשבון נפש, בו אולי, אם לא תקעו על חטא, על מה שעוללתם אתמול, לפחות תהיו מודעים לכך שהצלחתם לקרוע קרע בעם ישראל ובמדינת היהודים, קרע שבסופו של דבר יתוקן על ידי חקיקה ועל ידי ממשלה כנראה יותר ימנית מזו שאתם כל כך חוששים ממנה. יום כיפורים, טוב שיהיה לכם וגמר חתימה טוב. גם יום